ערב טוב, הגעתם לתוכנית בגץ. בגץ, מה לעשות? הם מחליטים הכל, הם קובעים הכל. אז מה זה אולפן הפתוח? מה זה ערוץ 20? בגץ. מהיום, אמור בגץ, לא מהיום, אבל התרגלנו. בגץ. אז הגעתם לבגץ. אם אתם צריכים משהו, פנו אליהם, לא אלינו. אנחנו יכולים קשקש ולדבר, אבל יש שם איזו חבורה שעושה מה בא להם. מצדם שתאכלו חזיר, חמץ בפסח, מה שבא להם. מה שבא להם. למה? כי אנחנו פקקטה פריירים. זה מה שאנחנו, מדינה של פריירים. אין מדינה כזאת בעולם. אין מדינה כזאת בעולם שככה פריירים. היו עושים את זה לאמריקאים? תגידו, לאמריקאים היו אומרים, אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים. השופטים היו אומרים את זה לאמריקאים? לרוסים? לצרפתים? אפילו המשטרה לא יכולה להגיד לצרפתים מה לעשות. אז הם לא דוגמה. להולנדים? רק בישראל פריירים, אבל מי הפרייר הגדול ביותר? הימין. 3,000 שנה הם פה, אנחנו לא זוכרים מתי בכלל היה שמאל ששלט. לבגץ שולט. אז זאת אומרת שלא ימין שולט, אלא בגץ שולט. או שמה, זה לא ימין. לא יודע. אתם יודעים. אנחנו, זה מה שאנחנו בוחרים. אין לנו אופציה אחרת. זו האופציה הכי טובה מבין מה שיש. אבל בגץ. אז מי שרוצה להגיב בבגץ, יכול להיכנס. אנחנו אמצעי של בגץ, אתם יכולים להיכנס לדפים של ערוץ 20 ו-04-04, להגיב שם, זה בגץ. זה לא שלנו. כלום לא שלנו, אנחנו לא קובעים כלום. אתם יכולים גם ב-054, אתם רואים את המספר על המסך, לסמס, לכתוב, אנחנו נקריא, בגץ יחליט. בגץ יחליט, זה לא משנה אם אני מקריא, נכון? ככה זה עובד. אבל מה, עם כל הפתיח הזה שפתאום ככה בא לי, לפתוח כך, אל תדאגו בגץ, זה מתישהו ייגמר. למה? כי כבר נגמר לנו. אין, לא יכולים יותר. זה עד כאן, עד כאן. בינתיים המשטרה מדבררת את השמאל, את ההפגנות של השמאל. היום היו הרבה מול בגץ, אבל שוטרים לא היו. מה, נגמר התקציב של הדוברות? מה קרה, משטרת ישראל? מה? ביותר נוח בתל אביב? בעצם גם בהפגנות בתל אביב לא סיקרתם את הימין. שכחתי. שכחתי. גם על זה נדבר. לא שוכחים אתכם. גם על מנדלבליט נדבר. על הכל, הכל נדבר, ודבר אפשר. בגץ מחליט, אנחנו מדברים. עורך דין אילן ציון, אלן. אלן. עוד מעט נדבר איתך על בגץ ועל הפגנה. היום היה משטרה, לא ראית דוברות משטרה שם, נכון? לא באו ככה. אני חייב לומר לך שלא ראיתי, לא ראיתי סיקור, זה לא מפתיע אותי. לדעתי זה כבר הפגנה השלישית שאני משתתף, אני לא ראיתי כמעט שום סיקור, אולי חוץ מערוץ 7, מאוד אופייני. לעומת זאת, כל המחאות של הדגלים השחורים, מסוכרות, מפורסמות כל הזמן, מדווחות בערוצי 11, 12, 13, טבעי, אבל אנחנו לא מתרגשים, אנחנו יודעים שהתקשורת משתפת פעולה עם בגץ, ותקשרת פעולה עם כל האחרים, הכל בסדר. רק במשפט אחד, נתקן לך, לא טבעי. זה ממש לא טבעי. אריה קינג. ערב טוב. מה קורה? בוא נעבור. הלוואי ויהיה לי כסף בבנק פה בקבוקי התעבירה שאתה חוטף בבית. תאמין לי, אני אהיה מסודר. בוא לא נדבר, אז אני... מה, אתה קינג, הרי יכול לדבר על הכל. אני רוצה לדבר על דברים חיוביים. זה חיובי, אנחנו צריכים לדבר על הדברים האלו כדי שיהיה כאן חיובי. מה לעשות? פעם ראשונה שאני פה באולפן של ירושלים, בוא נתחיל בדברים טובים גם. טוב, סוף סוף שאתם מגיעים לבקר שאתם גרים פה מטר, גם אתה משרדך פה מטר ואתה לא בא לבקר אותנו. גם אני פעם ראשונה באולפן בירושלים. מה קורה, איתמר? שלום, ערב, טוב, בוא, אז יקי. תגיד, למי אתה משלם ארנונה לבגץ? אגב, כל מילה שלך... לא, סתם ראיתי, כאילו, זה הכל... כל מילה שלך, רק טעות אחת, רק טעות אחת. אתה אמרת בישראל, אני חייב לתקן, אתה יודע מה, בנצרת, אני רוצה לראות את שופטי בגץ. אומרים שבבית חולים בנצרת אפשר להכניס חזיר. למה אני אתה הולך למקום גדול? ברעת. רוצה לי ברעת. למה אתה הולך לראות לראות את שופטי בגץ? ברעת. רוצה לראות מישהו בבגץ אומר להם שם בנצרת או ברעת. בואו נכניס לכם. בריכה מעורבת ברעת. בואו נשמע את בגץ. תהיה חריפה. שתהיה חריפה שהכניסו לאל מוקסת. בואו נראה אותה. איי, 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 איי. טוב, זה כי אנחנו, איך אמרתי, פריירים, מטומטמים, כל מה שאתם רוצים. אין מה לעשות, זו המציאות, אנחנו ממשיכים להילחם בה, ואנחנו גם ננצח, בסופו של דבר אנחנו ננצח. לפני הכל דיברנו על בגץ, וגם אחרי התוכנית ב-11 יהיה כאן את פרק נוסף של אטמה, קוראה מצחוק. בואו תראו רגע את הסרטון של אטמה על בגץ, על ראש הממשלה, על בגץ. הנה. אני שמח לראות אתכם, משפחה אהובה שלי. טוני מלצרינו הזריז, מנדלו בליטי הנאמן. גם אותך, רותי גביזוני. למרות שגרמת לי צער גדול,
בבקשה, אני מתחננת, תן לי להסביר. למה את מפחדת, רותי? הלב שלי תמיד פתוח להקשיב לך. אני בכלל לא בעד ביבי, באמת, אני אף פעם לא הייתי. רותי יקרה שלי, אני כל כך רוצה להאמין לך. תודה. רק תסבירי לי, למה כתבת, לנתניהו אין סיכוי למשפט צדק? לא הבינו אותי נכון. או, הסנדץ לא צריך להתערב בעניין ראשות הממשלה. בבקשה, תסבירי למשפחה, למה את מדברת עלינו ככה? כולנו מקשיבים. לא ציטטו אותי נכון. סליחה שאמרתי את זה. אם לא ציטטו אותך נכון, למה את מבקשת סליחה? הסנדק, אני מתחננת שתסלח לי. רותי. אני כל כך עצוב עכשיו. לא, אני גם כתבתי דברים נגד ביבי, באמת. תסתכלו בפייסבוק שלי. היית הילדה הכי אהובה שלי. מנדלו, תעשה לה סידור פרחים. בואי, נסדר לך ערוגה ממש יפה. לא פרחים, לא. הלב נשבר. אבל מה נעשה עכשיו עם ממשלת האחדות? מה אם הם יחוקקו חוק ש... הם יחוקקו חוק, טוני. נורא נחמד שהמדינה כבר סיימה אחרי שנה בדמוקרטיה לשחק. מי הראשון או השני, הצחקתם זה עניין שולי. עכשיו הכל שוב ידקדק. אנו נולדנו לשלטון כמו שלימדנו קים ג'ונג און. מה שנחקק או רק מומלץ, הכל מגיע לסנדץ. מי שימרוד ויתחכם מיד נמצא לו תיק הולם, ואם שוב יגלה היסוס. נראה איך ישחק אותה כשבבוקר במיטה הוא יתעורר עם ראש של סוס. אתם קובעים איזה בדיחה, שמעת מלצר? חה, ומה שמו, כבוד השר, הבט. תזכור תמיד מי השולט. הבגץ, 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 לא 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 לא, הבגץ, הבגץ הוא הכי נרץ, תציית אותה הפוך לפוחלץ. למחותן או לאחיין, פה המקום כבר משוריין. כי בשביל מה יש משפחה? גם לחומים ניתן ליטוף, נכניס שופט טיפה שזוף. שיהיה ברור, אין אפליה. על השב"כ, על הבריאות. על הבקעה, על ריבונות. כמה תישן או מה אוכלים, מי שמחליט הם האלים. הבגץ, הבגץ, הבגץ. לא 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 לא. הבגץ. הבגץ הוא הכי נרץ, תציית אותה הפוך לפוחלץ. הבגץ, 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 הבגץ. חבל שלא יודע לשיר, אבל אולי טוב שאני אשיר, שירת קצת גשם. רגע, היית אמר לא לדבר, ביקשתי אישור מבגץ שאתה תוכל לדבר, אני מחכה לאישור. לא, הם מאשרים לי, לדבר הם נותנים לי, לדבר הם נותנים לי, את לך לי. אבל אם לא נותנים, לא כל אחד נותנים לו. טוב, היית אמר בן גביר, בגץ. כן, קודם כל יש לנו כאן עדכון מחברנו ארי שמאי, אפרופו הערה על הבקבוקי תבירה שאמרת. אומר ארי שמאז שהוא גינה את זריקת הבקבוקי תבערה לבית שלך, אין יותר בקבוקי תבערה לבית שלך. בואו ניפגש בשבוע הבא, כן. מתי הוא גינה? לא יודע. הוא בתוכנית, לפני כמה ימים, לא? הבנתי. תגיד לו שזה כל שבוע, שבוע כן, שבוע לא. עכשיו פשוט יש קורונה, זה פחות, כן. הוא חי בסרט ארי שלנו המתוק. חושב שהערבים, לא כל הערבים, כמובן לא נחליל, אבל חושב שהמחבלים שומעים אליו. בגץ, טוב, אנחנו מדברים באמת ביום הזוי, יום של שתי החלטות החמורות ביותר של בית המשפט העליון. ההחלטה הראשונה זה ההחלטה להקפיא את המינוי של דניאל דד, בעצם לא לאפשר לו להאריך את לא לאפשר לממשלה להאריך את הכהונה שלו. עכשיו הסיפור כאן הוא הזוי. הרי היו צריכים להגיש את העתירה הזאת לפני כמה ימים, אבל מה קרה? מי שהייתה שופטת תורנית הייתה שופטת יעל וילנר.
עכשיו, שלא לא תבינו לו נכון, זה לא שיעל וילנר היא איזה אשת ימין, או מי כיסוי ראש וכו'. אבל זה הסדר. אבל זה... אני בא מחיפה, ואני לא מכיר אותה באופן אישי, הייתי דווקא פעם, לפני יומיים, בדיון ראשון אצלה, באמת שופטת חייכנית, עושה רושם שבאמת מאוד מאוד אגונה, מאוד מאוזנת, ולא הייתים להם וילנר. לא הייתים להם להגיש על וילנר. אז מה עושים? מחכים עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ואז פתאום היום, יום למחרת יום העצמאות, מישהו קבע שמני מנחם מזוז, הוא יהיה השופט התורן, וברגע, כן, שהם מגלים, אגב, זה משהו מדהים, הרשימות של התורנות אמורות להיות סודיות בכלל, אבל השמאלנים תמיד יודעים בדיוק מי תורן. יש להם את המקורות שלהם. ויש להם את המקורות שלהם, ועל הבוקר הם מגישים עתירה, ותוך שעה מזוז נותן צו ביניים, חברי המשפטן יודע את זה, הוא היה צריך, בכל זאת, יש כאן החלטה שהיא בקנה מידה לאומי, אתה מונע מאדם להיות פרקליט המדינה, אתה למעשה משאיר את המדינה בלי פרקליט מדינה, תן איזשהו נימוק, והוא כותב שם החלטה של שני משפטים, צו, מוצא בזאת צו. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? מי פועל ככה? זה מאפיה. אולי תעצו איתו בכתיבת העתירה. הם קובעים. הם קובעים. זה לא להאמין. שירד לכם הסימון, הם קובעים. אנחנו רק מברברים כל הזמן, והם קובעים. אילה, נפגנתם היום שם, מחאה. לא שזה עוזר הרבה, אבל אני קורא לזה להוציא עצבים, וזה, אולי לא המילה הנכונה לא עוזר הרבה, כי זה ברור שעל בגד זה לא משפיע, אבל על הציבור שמתחיל ככה להבין, ואגב, מוצאי שבת ב9, מוצאי שבת ב9, לא לשכוח, כיכר גורן, מנדלבליט, אנחנו נגיע. חברנו, אתה כן. קצת רחוק משלו, הכי קרוב, אבל אתה תשמע, יש הגברה, יגיעו. אולי גם אתה תגיע ככה, בזה קרוב אליך, זה... אני אבדוק את הנושא. כן, כן, אתה לא תבדוק, אתה תגיע. אני אגיע, אני אגיע. פה אין לבדוק, פה... אני אגיע, אני מגיע. זה, אין מאפיה, אני יותר גרוע. בוא, אין פרס כבר. אוקיי, לחץ, מתון של בועז. עכשיו תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל, היום היה אירוע פשוט, אני חייב לומר לך, מדהים. מה שהיה מדהים, שהגיעו כולם, זה היו המון נועמים. אנשים מדהימים. כן, כן, אחד אחד. והיו גם המון אנשים. ואני רואה שיש, אני חייב להגיד לכם שיש התעוררות אדירה בעם. זה דבר שאני פשוט לא האמנתי שיקרה לפני חודש וחצי. רואים פשוט, אני רואה את זה בפייסבוק, בקבוצות, אלפים של אלפים, עשרות אלפים, מרגע לרגע כבר מבינים שיש לנו פה עסק עם קאט, חשוב מאוד להבין, עם קאט פוסט-ציונית, קאט שהמטרה שלה האמיתית זה להציף את המדינה במוסלמים, וזה מאוד חשוב להבין. זה לא סתם קאט שנלחמת בדמוקרטיה פה, זה קאט שיש לה מטרה מאוד ספציפית, למלא את המדינה במוסלמים. וראינו עכשיו, אני מודה לחברנו בבגץ, ממש מודה להם, על זה שהם התערבו בחוק הפיקדון. למה? כי עכשיו הם הוכיחו לנו פעם נוספת, ממש עכשיו, בפעם הרביעית שהם מבטלים החלטה, חוק של הכנסת בנושא המסתננים, את המטרה האמיתית שלהם. הם הביאו לפה את המסתננים, דורית בני, שעל ידי ביטול החלטה, ידי לחץ על ביטול ההחזרה החמה, והם משאירים אותם פעם אחר פעם תוך ביטול חוקים של הכנסת, וזו המטרה שלהם האמיתית. מהרגע שהעם מבין את זה, רבותיי, גם ימנים וגם שמאלנים, זה לא חשוב, אנשים ציונים מבינים את זה, אף אחד לא רוצה שהילד שלו יהיה במצב של סכנה, זה הכל. וכבר נמשיך עם זה, אנחנו נצא להפסקה קלה, בינתיים אני אברר עם מריה קינג, שהגיע לכאן מירושלים, עם השוטרים הפלסטינים, ליוו אותך לכאן. אני... הכל צריך אישורים. חמקתי מהקו שלהם. הכל פה עם אישורים, הפסקה קלה ואנחנו נחזור, אם ייתנו לנו לחזור, יודע. האולפן הפתוח, קו נטוי בגץ. חזרנו אליכם אחרי ההפסקה. אנחנו נדבר גם על בגץ, כי מזכירים לי כאן את החמץ. יוספי כותב לי. עכשיו גם דיברנו על זה ממש לפני כמה דקות, אבל שהם אומרים, בתי החולים לא יקבעו מי. מי יקבע? בגץ. בגץ יקבע. וואלה, מחר יגידו לי כמה סוכר לשים בקפה. איזה מזל שאני לא שותה עם סוכר. איזה מזל. הרי הם הכל יקבעו. בטח שם זה רק סויה בבגץ, זה מעניין. טוב, אבל אריה, תגיד לי, קודם כל ליווי ממשטרה פלסטינית היה לך? אגב, תזכירו לי אחר כך דבר על מנכ״ל בית החולים, על רוטנשטיין, תותח, שאמר בגץ לא יקבע לי אם ייכנס חמץ לבית החולים שלי או לא. אני אקבע, לא. עוד מעט נדבר עליו. אגב, כן. גם אני ארצה להגיד משהו בוא נראה אם הוא יפרוד את זה. עצם ההחלטה שם אל תדאג, לא נקפח אותך, כי לא ענו לי, שלחתי אס-אמס לבגץ, לא ענו לי, מותר לך לדבר או לא, אז אני לא ראיתי, כן. אריה, תגיד לי, מה קורה פה? מטיילים פה שוטרים מהרשות, טיילת בתוך ירושלים, אנשים אפילו לא יודעים. אולי יש לנו גם כמה תמונות, הכנו, בואו, לא אולי, יש לנו, בואו נראה. יש לה, הנה, כן, בבקשה, תוכלו להוריד. זו תמונה שלי, שוטר פלסטיני נוהג, על מדים עם נשק, מאחור הזה, בכלל שוטר שנהלו. תורידו רק את הכיתוב, חברים.
כן, תודה. רכבים עם שוטרים פלסטינאים על מדים, עם נשקים, מסתובבים בתוך ירושלים. אבל אני מוכרח לומר, זה גם קשור לדיון שלכם על הבגץ. שמע, בועז. רגע, איפה זה בירות? בוא, אתה זורק איזה פצע והולך. זה בשכונת, הצילום הזה הוא בשכונת כפר עקב. הרכבים, החבר'ה שיושבים עם המדים על ה... שטח ישראל, מי שלא מבין, כן? שטח ישראל לכל דבר בעניין, כמו איפה שאנחנו יושבים כרגע. אני הייתי שם לאור יום עם חבר המועצה, חברי יונתן יוסף, צילמנו אותם, אפילו זרקנו להם כמה מילים. לאור יום, אם אני יכול להיות שם, ויונתן יוסף יכול להיות שם, כנראה גם שמשטרת ישראל יכולה להיות שם, וצהל יכול להיות שם, ולמנוע את הביזיון הזה. רק כשלא רוצים, אז לא עושים. וזה בדיוק מה שקורה גם דרך אגב, אני מוכרח לומר, אני מאשים פה בתמונות האלו, ובסרטונים שהעלינו בשבועיים האחרונים, של פעילי תנזים עם נשקים, של אנשי הרשות הפלסטינאית, על מדים ונשקים בירושלים, אני מאשים רק את ממשלת ישראל. והגיע הזמן שגם נשים פה, בכל הדיון הזה, בגץ, בגץ, בגץ. אלו, יש פה אשמים. יש פה אשמים. זה עשרים שיושבים בממשלה במשך עשור שנים ולא עשו את מה שהיה מצופה מהם. למה הצבענו לימין לפני 10, לפני 7, לפני 5, לפני שנה? למה שיעשו? אם אנחנו בוחרים אותם עוד פעם, למה אכפת להם? אז הגיע הזמן, זה נכון, זה טוב, ההפגנות האלה חשובות. אני חייב... אבל חייבים גם להפגין מול אלה שאשמים. חייב להקריא לכם, הזכרת לי, הצייצתי על זה היום, חייב להקריא לכם, אני נכנס ככה בלייב. כל פעם אתם יודעים, הליכוד מוציא הודעות, תגובת הליכוד לתגובת הליכוד ל. אז היום הוציאו לנו הודעה לתקשורת שאומרת, בכיר בליכוד, ההתערבות של בגץ תביא בהכרח לבחירות שבמרכזן יעמדו סמכויותיו של בגץ ופסקת ההתגברות. ואני אומר, ממה נפשך? תגידו, אתם נורמלים? קודם כל, אני לא מאמין לכם, אבל אם כן, אז תעשו את זה עכשיו! מה זאת אומרת, ההתערבות של בגץ תביא בהכרח לבחירות? יעני, אתם אומרים בליכוד, שימו לב, אתם בליכוד אומרים שאתם יכולים לעשות את זה, נכון? תביא בהכרח לבחירות שמרכזן יעמדו סמכויותיו של בגץ ופסקת ההתגברות. אתם אומרים לנו, בהודעה לתקשורת שלא חשבתם עליה, שאתם מסוגלים לעשות את זה. זאת אומרת, להתגבר על בגץ, פסקת ההתגברות. אני קורא שורש, לא... והסמכויות של בגץ אפשר כזה, זה אתם אומרים בהודעה היום לתקשורת. הודעה מסודרת ששלחתם לנו. יעני, מה שאתם אומרים עכשיו שאתם צוחקים עלינו, שאתם יכולים ואתם לא עושים. זה מה שאתם אומרים. למה? כי אתם מעדיפים את גנץ. שהלך עם יזבק. זה מה שאתם מעדיפים. לא לאכוף את הנושא הזה של בגץ. על מי אתם עובדים, רבק? על מי אתם עובדים? אנחנו נמשיך לבחור בכם, אין ברירה, אבל על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים? אם אתם יכולים לאכוף את הסמכויות ואת בגץ ולשנות את ה... מה נקרא לזה פסקת? לא משנה איך תקראו לזה. תקראו לזה פשוט. הפתק שאנחנו שמים בקלפי, הרוב, זה מה שקובע. אם אתם אומרים בהודעה שלכם שאתם מסוגלים, קדימה בחירות, בחירות. אנחנו לא שמנו פתק גנץ, רוב העם אני מדבר. רוב העם היהודי בוודאי, 70%. לא שמנו פתק גנץ. לא שמנו, מה לעשות? מה לעשות? אז קדימה, להתעורר. אם אתם מסוגלים, תעשו, ואם לא, אל תוציאו הודעות כאלה. לא עובד עלינו. שלא תחשבו שבימין לא יבקרו אתכם. יבקרו. כן. אבל בוא, אני אומר פעם. אנחנו קוראים, ואני דרך אגב גם שמעון, שמעון ריקלין, חברנו וידידנו. אני לא שמעתי עדיין ביקורת אחת שלו, כלפי הנהגת הליכוד, כולל יושב ראש הליכוד. מה אתה רוצה ממני? דבר איתו. לא, אני פונה אליו, הם שותקים. אבל אגב, זה לא רק הליכוד, זה כולם שם. אני אומר, זה ארץ... זה ש"ס, זה אגודה, זה הליכוד, זה כולם. זה כולם, זה כולם. אני אומר, ואנחנו חוטאים בזה שאנחנו כל פעם חוזרים לאלה, כמו השוטרים הפלסטינאים, מישהו אפשר להם להיות שם. השופטים בבגץ, מישהו מאפשר להם שנים מפני ככה. זה אותו סיפור, אותה מחלה. שמעת על בועז מה עכשיו אמר? נמשיך להצביע לכם, נמשיך להצביע להם. זה הבעיה, זאת הבעיה. לא רוצה להבין מה יעשו עלינו. שאיתן הר צריך לומר על הבחירות האחרונות המון. אני לא קורא את זה כי דיברנו על זה. אין בעיה, אני מוכן תשתה, תעלה את זה, ואני אשתה. בסדר, שנייה, שנייה. אני גאה. אבל זה לא פטריוטים, זו תוכנית שכל אחד דבר בפני עצמו. אז אני אומר, יש גם מיליון תגובות, אני לא נכנס לזה עכשיו כי כבר דיברנו על זה. דיברנו על זה כבר. בועז, אבל אתה לא מבין, מה שאמרת עכשיו, זה הגאווה הכי גדולה שלי, שאני לא שותף לזה, שאני לא שותף לזה, שיש כאן ממשלה, ויש כאן כנסת, שבמשך לא שנה, ולא שנתיים, ולא שלוש, הכשירה את הדבר הזה, שאני לא שותף לזה שליד הבית של אריה, יושבים שם שופים, שוטרים פלסטינאים, שהאמת היא שצריך לכנות אותם בשם הראוי להם. מחבלים. מחבלים. נכון? מחבלים, והם נמצאים שם בירושלים, וכל ממשלת ישראל, ממשלת ימין, פייק ימין שהייתה לנו כבר 10 שנים, לא עושה שום דבר. אז אני גאה
בדרך שלי, בועז. גאה. טוב, נדב ממצפה רמון כותב, בועז, כל הכבוד שאתה אומר העם היהודי, סימן קריאה הוא כותב את זה, בטקס המסורות של מדינת ישראל לא אמרו את זה אפילו פעם אחת. רק החברה הישראלית. האמת, שמתי לב לזה, ואפילו אמרתי בבית, שימו לב איזה טקס. נכון, כל הכבוד. זה לא החגיגה של היהודים. נכון. זה, איך אומר ידידי אילן? כל אזרחיה. כן, כן, בדיוק. בוא נעשה מהפך. כל תוכנית, כל טקס, נביא גם ערבים, גם יהודים, גם זה נכון שחברה ישראלית, ומי שתורם צריך לקבל את המחמאות שלו, גם ערבים, גם יהודים, כולם. אבל מי שלא, לא. מי שלא, לא. זו מדינת היהודים, עד כמה שאני זוכר. זו מדינת היהודים. אבל בטקסים הרשמיים, שמי שאחראי להם זה הימין. מי שחגג עצמאות, זה כל אזרחיה. המסתננים, תושבים בכפר עקב עם השוטרים הפלסטינים. הטקס עם המחבלים. הם חגגו עצמאות, אתם יודעים, אפילו בכפרים, אמרו לי מאריאל וכל זה שיורים זיקוקים הרי ביום הזיכרון. הם רוצים כאילו להפריע לנו, לא, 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 לא. הם ירו זיקוקים כי הם ידעו שבטקס ידברו גם עליהם. אתם מבינים? כל אזרחיה, אני כל מי שבזה מבסוט. כולם מבסוטים. אפילו את המילה מבסוט אני אומר בשפה הנכונה. מה לעשות? זאת המציאות. זאת המציאות האגומה. אני אומר, בועז, צריך לאפרופו התמונות שהראית מקודם פה של השוטרים הפלסטינאים הנשקים, אני באמת קורא בקריאה לכל חברי הליכוד. תדרשו תשובות. שר ירושלים זה אלקין. ביבי נתניהו ראש ממשלה. אם מי שחושב שזה ייגמר בשופים שאני נתקלתי בהם, וזה לא ייכנס פנימה לתוך ירושלים, הוא טועה, והוא טועה בענק. כשמבצעים ירי בשכונת השלום, הכדורים יכולים לפגוע בפסגת זאב ובגבעה הצרפתית. זה רק עניין של החלטה של אותו מחבב. ושותקים על הדבר הזה, וזה יגיע, זה יגיע. ובמקום להתאפל בזה עכשיו, או כבר לפני 10 שנים, הדבר הולך ומדרדר. והגיע הזמן שזה לא יבוא ממני כתושב או כחבר מועצה בעיריית ירושלים, אלא צריך לעבור דווקא ממרכז הליכוד, שהם כביכול, כביכול, באים ואומרים שירושלים מאוחדת, ושהם שומרים על ירושלים, ושיהודים מותר לבנות בכל מקום, הגיע הזמן לשים את הדברים על השולחן, הליכוד צריכים להתעורר, ולשים את החקיקה במקום. עוד מתגן סנהל אותה, מה אתה רוצה? אני רוצה להגיד איזה משהו, תראו, אני שומע את הדברים פה, אבל אני פעם רוצה להזכיר לכם, אין לימין כרגע את הרוב הנדרש לעשות שום דבר. איתמר, שים לב. היה לו אין, לפני, לא עד לפני חצי שנה היה לו. רגע, אין לו כרגע רוב. עכשיו, זה דבר שתוקע... 10 שנים יש לו רוב. בסדר, אבל נכון. שנייה, רגע. זה תוקע פה את הסיפור, ועכשיו אני רוצה להזכיר פה דבר מאוד חשוב, אני אומר את זה פעם אחר פעם. מי ששולט במשטרה, מי ששולט במשטרה? זה בכלל לא שר המשטרה, אני חייב לומר את זה, לא שר המשטרה. מי שולט במשטרה זה היועמ"ש, אוקיי? היום היועמ"ש וכל המבנה של היועמ"שים שולטים בכל המשרדים. שנייה, תנו לי רגע. לכן תדעו לכם שברגע שהמשטרה מאפשרת את הדבר הזה, או שהיא מאפשר, היא לא נוגעת במסתננים, היום הייתי ושפי פז הייתה בדיברה על זה, דברים מזעזעים, שלא נוגעים בכלל במסתננים בדרום תל אביב, זה בגלל שזו הוראה של היועמ"ש בכלל. בסדר, אבל בשביל מה שיש לך, אני שואל שאלה. לא, אני רוצה שנבין, כי ברגע שאנחנו מאשימים את הפוליטיקאים, ואני יש לי הרבה אשמות לפוליטיקאים, אנחנו מורידים אחריות מהבג"ץ ומהיועמ"ש. לא, ואנחנו צריכים להילחם בהם, אנחנו צריכים להילחם בהם קודם כל, וקודם כל לרסק את הדיקטטורה הזו. ברגע שהיא תרוסק, והיא רוסק שלטון היועמ"ש, אז נוכל לדרוש מהפוליטיקאים סוף סוף להוציא את הכוח. יש כאן שאלה של ביצה ותרנגולת, כי הרי בסופו של דבר מה שאתה אומר, זה האחריות כאן, זה היועץ המשפטי, זה בג"ץ, זה השוטר הזה, זה הקצין ההוא, זה המפקד מחוז הזה, אתה יודע מה, זה המפכ"ל והפרקליט ההוא והזה. אבל בסוף, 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 בשיטה הדמוקרטית, מי שמנהל את המדינה, זה הרשות המבצעת, הרשות המבצעת, שנייה, סליחה. אתם אנחנו לא דמוקרטיה. סליחה, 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 יש לך שרים. 10 שנים, אנחנו יותר מ10 שנים. יש ממשלת ימין, וכל הזמן אנחנו חיים בסרט שהימין בשלטון. אבל זה לא דמוקרטיה, זה דיקטטורה. של הימין. אז, אלו, צריך להפוך שולחן. יש אחלה תגובות, אני חייב להגיד, אני חייב להגיד לכם, קודם כל אפשר להפוך שולחן כי בג"ץ יאשר לך. אתה לא יכול להחליט לבד. הנה, זה מה שהוא אמר, זה בדיוק. עכשיו, אלחנן מקריית אונו שואל, איפה הילד שקד שסיפרה לנו סיפורים שהיא עשתה מהפכה? רגע, בוא נחפש. בוא נחפש. לא כאן, היא לא כאן. הילד שקד זה רק סיפורים. היא לא כאן, היא לא כאן. כן, זה מזכיר לי את מנדלבליט. אני שם שם מישהי שתשמור עלינו. מנדלבליט. מישהי שתשמור עלינו. מישהי שתשמור עלינו. מי? ענת, תמר, יוכבת, מי תשמור עליך? ועל אשכנזי מי? בוא תספר לנו מי זאת. אנחנו יודעים, אבל בוא תספר לנו. תספר לכולם. מי תשמור עליך? אולי קוראים לגברת אלדד? לא יודע. מעניין מי ישמור על מנדלבליט.
למה צריך בכלל לשמור עליכם? למה צריך לשמור עליכם? על מי שומרים? שומרים או מישהו שזקוק להבטחה, או מישהו שמפחד ממשהו. שעשה משהו. עשה משהו. איזה קומבינה, בוא נשמור. עכשיו, אתה עשית משהו. לא קטן, משהו גדול, ענק, מנדלבליט עשית. אז מי ישמור עליך? אנחנו לא נשמור עליך, מותק, אנחנו לא. אנחנו נשמור את מה שמגיע לעם ישראל. ובסופו של דבר, קודם כל, ניפגש במוצאי שבת, 9, כיכר גורן, אילן ציון בין הדוברים שיהיו שם. גם אני, דבר איתך, מנדלבליט, אל תדאג, אל תדאג, לא נשכח, ונראה מי ישמור. עוד תגובה, סתיו, לדעתי רק שופטי בג"ץ צריכים להדליק מסורות, כל השאר לא רלוונטי. ואתם יודעים איזה רייטינג יהיה לזה לטקס כזה? גם הם יכריחו את כולם לצפות. כל התחנות יהיו חייבות לשדר את בג"ץ, את השופטים. זה רעיון טוב, איזה רייטינג יהיה? אולי אנחנו בערוץ 20, מפרסם את זה רק אנחנו. אם לא, מזוז יהיה תורן שיוציא צו. כן, איזה... עכשיו... מי שינחה את הטקס זה מנדלבליט, הרי זה עובד יחד, איזה יופי. ואז גם אשכנזי כבר יהיה ראש ממשלה, ובכלל הכל יהיה כאן מסודר. אגב, מנדלבליט היום הוא גם פרקליט המדינה, וגם היועץ המשפטי, גם פרקליט המדינה. אמור מעטה הוא... כן, טוב, קודם כל כתב לי כאן אלקריף, אלקריף שברח לי, כן, אלקריף. קודם כל, אלברט כהן שקופץ לי כרגע, בוא, זה לא מדינת היהודים, זה מדינת ישראלים, ומבקשים שאני אעלה גם מישהו מהליכוד כדי לשמוע מה הם אומרים בכל העניין הזה, לראות באמת מה הם עושים. תנסו, חבר'ה, תביאו מי שבא לכם. בכל מקרה, כותב לי כאן אלי חג'בי, בוא, אז ראית את ההודעה המבישה של האוניברסיטה העברית על יום העצמאות? ראיתי, אל תלכו ללמוד שם, זה הכל. אתם רוצים להגיב כמו שצריך ל... אוניברסיטאות האלה, שעושות מה בא להם, אל תלכו ללמוד, תבחרו מקום. אני יודע שזה קשה, זה קל להגיד, אבל אפשר, אפשר. ירד להם הכמות, ירד להם הסימון, ככה זה עובד. תרד הכמות, יתחילו קצת, עדיף לשתוק, זה עולה לנו כסף. כל זה כסף. אל תלכו ללמוד שם, מה אתם רוצים? אין מה לעשות, מי שהולך נגדכם, אני לא אתן לו. אתה יודע מה הבעיה אבל? שכדי להיות בפרקליטות המדינה, בודקים אותך קודם כל, ואם אתה באוניברסיטה העברית, אוללה, אוללה, אתה ישר מתקדם, כאילו לוקחים אותך כמעומד מעודף. ואם אתה רוצה להיות שופט, אם יש לך ברזומה אוניברסיטה עברית, אוללה, אוללה. מה זה עברית? האינטרסים העבריים מימים ימימה. הפסקה קלה, חברים, אנחנו מיד מיד חוזרים, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו. אתם יודעים כאן בדרך כלל בתוכנית, אני אומר את דעתי בתקופה האחרונה, ועד לרגע זה, כן, תקפתי את אוזר והנדל שלא חברו לממשלת 61, למרות שלא מגיע להם כי הם, אתם יודעים, ימין בכאילו, כי ימין שחובר לשמאל זה לא בדיוק ימין, למרות שדעתם בגדול בימין, צריך לומר. בטח אוזר גם עם הנושא של חוק הלאום, ועוד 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 דברים. אבל אתם מכירים אותי, כשצריך לפרגן מפרגנים, האוזר היום עשה בית ספר לרשימה המשותפת בכנסת. בואו תראו את הקטע הנפלא הזה. באמת, האוזר, מוריד בפניך את הכובע. מה קרה? יש בעיה עם החלטות סן רמו. לא קיבלתם את זה ב-1920. לא קיבלתם את זה ב-47. לא קיבלתם את זה ב-48. לא קיבלתם את זה ב-67. אתם לא מקבלים את זה ב-100 שנה אחרי. אינך מקבל את אותה הכרעה של 1947, אינך מקבל את מגילת העצמאות של 48, רק אתמול ציינו 72 שנים להכרזת העצמאות, ואינך מקבל אותה. שיחק אותה.
צריך לומר את האמת, שיחק אותה, עמד על הבמה, השתיק אותם בגדול, כן? למרות שהם אוהבים לצעוק. אתם יודעים, מי שצועק, זה כאלה שאין להם מה להגיד. הם צועקים, במקום לעלות בתור שלהם ולומר, מה? הם צועקים, צועקים, צועקים. סן רמו, שם על השולחן, מה לעשות? לא משם אנחנו צריכים לשאוב את המוסר שלנו, ואת המסורת שלנו, ואת היהדות שלנו. יש מקומות אחרים, אבל אני רוצה אבל שנייה לעבור, לשאול אותך בנושא החשוב הזה. בגץ נכנס לנו גם כן לחמץ, לארונות. אנחנו בפסח סוגרים את הארונות עם סרט, בזה לא לגעת, בזה לא לגעת. את הלחם בכלל ואת כל הדבורים האלה מעיפים מהבית, מה שמותר שיהיה סגור, יש עניינים, כל אחד עושה. וגם באמת, אנשים שאינם דתיים, רבים, שומרים על זה, ובגץ, שם עלינו קצוץ, אומנם יש את הגבר הזה, את רוטנשטיין כבר אני אדבר עליו, אבל לפני זה, גם לשם בגץ מגיע. אני רוצה להגיד לך, אני קראתי את פסק הדין היום, פשוט נדמתי, כי יש ערך שהוא, אין עליו מחלוקת. הרי אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, אתה קורא פסק דין של דת הרוב, הרי היום בדיון בבגץ על החמץ היו שניים מול אחד, שופט הדתי הנדל, כמובן, היה נגד פסק הדין הזה. אגב, היה צריך להיות לדעתי יותר נחרט שם בדברים שלו, אבל הוא כן אמר אמירה מאוד מפורשת כבר בהתחלה, הוא אמר טוב לעתירה הזאת שבכלל לא הייתה באה לאוויר העולם. אנחנו מכירים את זה מבגץ, טוב, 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 אנחנו קובעים. ולעומת זאת, לא, ולעומת זאת, גם פוגלמן וגם השופט גרוסקו לא דיברו, לא הביאו, לא שקלו את השיקול הזה שאנחנו מדינה יהודית. את השיקול הזה, אתה יודע, היום מתקשר אליי איזשהו רופא. רופא מבית חולים בכפר סבא, לא יודע אם אני יכול להגיד את השם שלו, אולי הוא היה מסכים, אבל בינתיים נשאיר את זה כך. הוא אומר לי, תשמע, אדון בן גביר, אני רוצה לבחון מה אני עושה? בוא תעזור לי איך אני תוקף את ההחלטה, כי אני לא יכול לחיות איתה. אמרתי לו, אדוני הדוקטור, מה מבין, זו החלטה מזעזעת, ואיפה הנקודה האישית שלך, הממשק האישית שלך? הוא אומר לי, תבין, אני לא יוכל לאכול בבית חולים. אני לא יוכל לבוא לעבוד. במכשילים. אני לא יוכל לעבוד בפסח. אמר לי הרב של הבית חולים, אין לנו אפשר במצב כזה, לפי ההחלטה של בגץ, אי אפשר להפעיל את הבית חולים. אז גם הזכות עכשיו להיות חולה, בגץ לוקח מאיתנו. פרופסור זאב רוטנשטיין, מנכ"ל הדסה, אמר במפורש, אני סוחר את המאבטחים, אני קובע, אני זה שלא ייתן להכניס חמץ לבית החולים. תותח! תותח! תותח, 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 תותח. אגב, אם אני פתאום סתם רוצה לבוא לבית חולים ולהיכנס ולעשות מה שבא לי, לא אי אפשר, נכון? בגץ לא יכול להגיד שיבוא מישהו, רוצה עכשיו מישהו להתפרע על רופאים, יכול? אסור. אולי בגץ מחר יגיד שמותר להתפרע על רופאים? למה לא? אני אומר, תיקח את הדוגמה הזאת של בית חולים אל מוקסד. תחשוב שיכניסו לשם חזיר ויין. או בדיוק יין. וויסקי. וויסקי ליולדת. אבל אני מבקש מכם, חברי עורכי הדין, תגישי יחד עתירה להכניס יין. בוא נראה את התשובה. זה מה שאמרתי מקודם שדיברנו. בוא נראה את התשובה. אני אומר, איתמר, בוא, זה לא בעיה. באמת זה לא בעיה למצוא את הדברים האלו. וזה ברור, אני מסכים, כולנו מסכים. נביא את העתירות ראי האלו, ובגץ ימסמס אותם, ולא ידון בהם, הוא ימרח את הכל. אבל הציבור, כשהוא רואה שאתה מגיש את העתירה על הבריכה, ברעת, והוא שומע על הפסיקה בשאר הארץ, ונביא גם את המקרים של בתי החולים, ששם אי אפשר להכניס חזיר, כי זה פוגע ברגשות היהודים והמוסלמים. אריה, אריה, בוא נריץ את הכפפה כאן באופן של בועז. אתה לא רחוק, איפה זה אל מוקסד? זה שכנים שלי. זה לא רחוק ממך. בוא נפנה אליהם, בוא נבקש לך, נשם וויסקי לתוך לחדר המיון. פה אפרופו, סליחה, חבר'ה, אני אומר לכם משהו. אני אומר משהו, תראו, אני דווקא לא סבור בכלל שהדרך היא להגיש עתירות לבגץ. יותר מזה אני אומר, אנחנו עכשיו בארגונים, אנחנו עכשיו כבר קואליציה של ארגונים ציוניים, אני מקדם שם צעד, ואנחנו נתחיל עכשיו בחבילת צעדים, כי אנחנו לא נתעסק רק בדיבורים, אנחנו נתעסק במעשים. והצעד הראשון שאנחנו ננקוט בו, אני מקדם אותו, זה חרם עתירות על בגץ מהצד הציוני. זאת אומרת, אנחנו לא נסכים יותר להגיש עתירות בנושאים פוליטיים לבגץ. ולמה? כי אנחנו רוצים, לא מה קורה כשאנחנו מגישים עתירה לבגץ בנושאים פוליטיים? אנחנו בעצם אומרים להם, תשמעו, אתם לגיטימיים, ובוא תעזרו לנו לפתור איזושהי בעיה. רבותיי, הם לא עזרו לפתור שום בעיה, הם הבעיה, נכון? לא. אנחנו צריכים להשאיר אותם לבד, עם החברים... מה אתה עשו? שנייה, רגע, תן לי בבקשה, תן לי בבקשה. אנחנו רוצים להשאיר אותם לבד, עם מרכז עדאלה,
עם ארגוני הקרן החדשה, עם הג'ינג'י הבלתי נילא שמגיש עתירות כל 3 דקות, איתם אנחנו רוצים שהם יישארו. כשהעם יראה שהם יושבים איתם, רבותיי, הם יאבדו את שעריות האמון שלהם. תזכרו, החבר'ה האלה חיים על האמון של הציבור. אנחנו רוצים לקעקע את האמון הזה, עד הסוף אנחנו נקעקע אותו. וברגע שהוא ירד לאפס, תקשיבו טוב, הם כבר לא ישרדו יותר. אילן, זה לא שם, זה לא שם, זה לא שם. אני רוצה להגיד לך משהו, אני מעריך אותך קודם כל, באמת, אתה עושה פעילות שהיא כל כך חשובה, תאמין לי, בשנה הבאה צריך לתת לך את פרס ישראל, ואני לא אומר את זה באיזשהו אמירה של מן השפה אל החוץ, אלא באמת אני מתכוון לזה, אתה עושה פעילות חשובה, אבל אתה צריך להבין מה שאתה אומר כרגע. מה שאתה אומר כרגע, אתה אומר, תשאירו אותם לנהל את המדינה, ואנחנו נמשיך להיות אלה שבאים ויושבים בסלון ואומרים, וואי, זה לא יפה. אבל גם ככה אני מגיש, אני מגיש מגיל 14 עתירות לבגץ. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. בחלק גדול מהעתירות שלי לא זכיתי. רוב העתירות שלי לא זכיתי. היו עתירות שהתקבלו, אבל בנושאים העקרוניים אני יודע שאני הולך לשם, ו-99% אני לא זוכה. ושואלים אותי, בן גביר, למה אתה עושה את זה? אני אגיד לך למה. אני עושה את זה משום, בדיוק ממה שאתה אמרת, רק מהכיוון ההפוך. אני רוצה שההיסטוריה תראה את זה. אני רוצה שהעם יראה את זה. אם מחר בבוקר, אריה ואני, נגיש עתירה ונגיד, רגע, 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 אתם רוצים להכניס לבית חולים אדסה לחם בפסח? בוא אנחנו נכניס לבית חולים אל מוקסד, וויסקי ובירה, אז או אוכל ברמדאן. בחדש הרמדאן. רגע, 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 שנייה. אז תבין מה קורה. שנייה, לא, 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 רגע, רגע. אנחנו תוכנית שאוהבת לייצר אייטמים, לא רק לדבר. אתם הולכים להגיש? אנחנו נכתב. אני מוכן. אז יש לנו כותרת, בגץ, התכוננו, תדונו מעכשיו, לא כמו שאתם עושים עם השמאל. אלה נותנים לכם מרוס. הם ישלחו את השוטרים הפלסטינאים לעצור בדרך. אז זה מויסון כאן באולפן הפתוח, סליחה בבגץ. זה גדול. עתירה תוגש אליכם שם כדי ש... יוכנס ויסקי ואלכוהול לבית החולים. ברמדאן. אל מוקסד ברמדאן. אין חודש הרמדאן. בוא נראה מה תגידו. אגב, עתירה כזו... זה בהחלט עתירה טובה, אני חושב, כי עתירה שנועדה לנעוץ למצבע בעין. לזה אני מתכוון, זה מצוין. אל תדאג, הם יגידו לך, זה לא, וזה כן. עתירת זה בסדר. כן, יאללה, יאללה, זורם, זורם. מעניין מי בשמאל לפרסם את זה, אף אחד, לא? זה לא מעניין, נכון? לא מעניין. אתה יודע, אגב, הדיון ביום ראשון. אני רק מבטיח לך, היום פנה אליי עורדין אבון קצה, והם ניסו הפורום המשפטי להצטרף לעתירה. אז רציתי לדבר. לא נתנו להם. יפה. אני מבטיח לך שאם יבוא ארגון שמאל וירצה להצטרף לעתירה של בן גביר ואריה קינג, ייתנו להם. בועז, אפרופו, זה אני חייב לספר לך. אלו, אנחנו הגשנו בקשה, אני הגשתי בקשת הצטרפות לעתירות נגד ראש הממשלה, אוקיי? עכשיו, 5 פעמים בעבר התנועה שלי, תנועת גדר לחיים, מופיעה, ובשבעה בעתירות מאוד חשובות, ומה שהשפענו שם. הפעם הזו, אחרי שנתנו לנו בהתחלה להיכנס, הם פתאום החליטו לסתום לנו את הפה. אנחנו לא יכולים לדבר. שים לב, תראה איזה דבר מדהים. אזרחים, אזרחים של המדינה, שזה כל החבר'ה שהגישו את העתירות האלה, הם מגישים עתירות קריטיות, ואזרחים אחרים שרוצים להשיב להם, סותמים להם את הפה. כן. עכשיו, אני אומר לך, אני מחרים את הדיון הזה ביום ראשון, לא צריך לבוא, הם הזמינו אותי כמה פעמים, בוא תבוא לראות, נחליט אולי בדיונים תדבר. לא, לא, אני לא מגיע. אני הולך לשיירה שתצא מלטרון, ותגיע לבית המשפט ירושלים, ואני אהיה בחוץ. אני לא מוכן להשתתף עם הפרצה הזו. אם לא נותנים לי לדבר, אני לא אכבד בנוכחותי את האולם, ולא אתן להם שום לגיטימציה. אגב, אני אספר לכם שאנחנו נשדר בערוץ 20 בשידור חי. את הדיון הפתוח בבגץ. יהיה מעניין שם. את ההצגה התקבל. טוב, רגע לפני ההפסקה, רק נזכיר לכם. החבובות. מוצאי שבת 9, אצל מנדלבית בכיכר גורן, ומזכיר לי כאן אל קריף שצריך לבוא עם מסכות, אבל אתרתם משמע, הוא לא מתכוון למסכות שברור, כל הנהלים והזה. מהסירחון הזה של מנדלבליט שעלה לשמיים, כמו שהוא אמר. אז צריך לסגור את האף, כי לא נעים, לא נעים, לא נעים מנדלבליט, זה פשוט לא נעים. אז אנחנו נבוא עם מסכות ככה, כשנדבר נוריד רגע שלא יסריח לנו מאוד, אמנם זה קצת רחוק ממך, אבל הסירחון הזה, איך שאתה אומר, עלה לשמיים. וואו, איך הוא עלה לשמיים, והמישהי שתשמור, וכל הסמטוחה הזאת, אנחנו נדבר עליה. במוצאי שבת ב-9 בכיכר גורן בפתח תקווה. אנחנו נצא להפסקה האחרונה, ומיד, מיד נחזור. האולפן הפתוח, חזרנו, ואני רק רוצה לברר לגבי העיסוק שלכם עם האלכוהול לבית החולים הערבי. תבקשו גם כשר. כאילו לא סתם שתייה. בדיוק, משהו כשר, כי אולי בגץ לא יאשר לא כשר, הוא יאשר רק כשר. איך הוא תדעו? לא יודע, לא יודע.
אולי אפשר לבקש שמסתנן יבוא עם האלכוהול. זה בכלל יהיה שילוב קטלני. טוב, צחוק צחוק, אבל אנחנו במצב קטסטרופה בעניין הזה, ובאמת צריך לראות את התגובות של האנשים מהבית, פשוט עצובים על מה שקורה כאן, על כך שבגץ משחק בנו, קובע לנו. בכלל, כל העניין הזה של עם ישראל הלך לבחור, הרוב בחרו, ובגץ יקבע להם אם מי שבחרו בו יכול בכלל להרכיב או לא. עצם הדיון, זה דבר מטורף. אבל לפני שאנחנו עוברים לנושאים נוספים, וגם עוד בגץ, שעוד לא שכח, יש פה עוד שאלות ועוד דברים, אריה, אנחנו הבטחנו ושאלו אתמול גלמן ועוד כמה בתוכנית, איפה אתה, כי הבטחתי שתבוא שבוע שעבר. לא הסתדר לנו? פשוט השוטרים הפלסטינים לא... אמרתי פלסטינים, שימו לב, זה לא, אני לא אוהב להגיד את המילה פלסטינים, אז אני משנה. אבל לא הסכימו שתבוא, כנראה רק עכשיו, אז הבאנו אותך. לא, אבל ברצינות. מעל 250, זה היה לפני חצי שנה, אני לא יודע כמה היום, אבל אולי קרוב ל-300 אירועים של בקבוקי תבערה, אבנים, זיקוקים, למרפסת שלך, לשכנים שלך, רק אליך זה מעל 250. יש לי גם משפחה שם. כולם חוטפים בראש ולא נעצר. אמרתי מקודם, זה לא עניין שלא ניתן לחסל את זה. ניתן, רק זה עניין של רצון. כשלא רוצים, אז לא עושים. זה חוזר על עצמו כל הזמן. אותה מחלה של חוסר רצון לעשות מצד הימין, היא חוזרת על עצמה בכל מיני דפוסי, כל מיני מקומות בחיים שלנו, בין אם זה בבתי המשפט, בין אם זה עם השוטרים הפלסטינאים, ובין אם זה בטיפול המסתננים, ובין אם זה בטיפול במחבלים, שתשמע, זה לא שאתה יודע, הם מפתיעים אותנו, פעם אחת פוגעים בדרך הביתה, פעם אחת מימין, פעם אחת משמאל, בועז, זריקות בקבוקי התבערה, בכל פעם, זה באותה משפצת, שלוש, שתי מטר לפה, שתי מטר לשם, אין הפתעות. מה, אני יודע כמה פעמים שאלתי את המשטרה, מה מפריע לכם? נשים שמה 2-3 מצלמות, וואי, אתם יכולים להביא להם פספורט, תמונת פספורט לכל אחד. כמה, לא, אי אפשר. אני חי שמה. אי אפשר אבל. המצלמות תפוסות בהפגנה בתל אביב. מה אתה, כמה מצלמות יש למשטרה? כנראה. מה אתה חושב שיש להם מצלמות ספר? אבל באמת, אני אומר, זה כל כך עצוב, כי באמת, אם זה היה מפתיע אותנו, שזה קורה במקומות שאנחנו לא צפינו, ניחא, אבל זה קורה באותו מקום, זה היה כמעט תמיד באותן שעות, שעות הערב, ואף על פי כן לא קורה שום דבר. אבל אני מוכרח לומר דבר אחד, לגבי האירוע שקרה שבוע שעבר, אירוע מאוד חמור, 6 בקבוקי תבערה, פגיעה בתוך ממש מטר, זה היה נכנסתי לתוך הבית, ממש לתוך הבית, פגע במרפסת בסופו של דבר. אבל יאמר לזכותה של המשטרה, ועדיין לא ברור לי איך זה קרה, אבל זה לזכותה. הם תפסו על חם שמה את 3 מתוך 5 המחבלים. תפסו אותם על חם. ואני אמרתי למחרת, שכשראיינו אותי על זה, מה שמצד אחד משמח אותי זה שתפסו אותה, מה שמדאיג אותי זה שהמשטרה, כוח מאוד מאוד מיוחד ומאוד מובחר, נכח במקום, ראה שזה קורה. גדעונים. ובמקום לחסל את המחבלים, אני רציתי 5 לוויות ליום למחרת. אני רציתי 5 לוויות של 5 מחבלים. במקום זה, 3 עצורים. אחרי שזרקו. אחרי שזרקו, שאף אחד לא יכול לדעת איך זה ייגמר. רגע, יש לנו את הסרטון, לא יודע אם יראו את זה בזמן שדיברתי, יש את הסרטון של הפיגוע תבערה על הבית של אריה קינג לפני כמה ימים. הנה, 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 אתם רואים? זה הנזק, זה אחד לבית שלי. רק ששמנו את הסרטון הפוך. טוב, זה קורה, אבל... לא, זה מה שהם רוצים לעשות לך בבית, להפוך אותו. זה החלון לסלון, מרחק של מטר מהסלון. מטר. הבית הזה יש ילדים ואישה. ודאי, עכשיו זה במקרה... רגע, אל תתבלבלו. כאלה אירועים יש בין 20 ל-30 ביום, בכל הארץ. כל יום, כל יום. לא, צריך לשים את הדברים על השולחן, לא לדבר. אני אומר, ברוב המקרים, כמו שאנחנו, אתה מדווח עליהם, אתה היחיד שמדווח עליהם, בין אם זה בציר כביש 60 לכיוון חברון, ובין אם זה בכל מקום בבנימין ושומרון, במקרה הזה כוח מיוחד ראה את הדבר מתרחש. ומישהו, לא יודע מה, מנחה אותם לא לחסל את המחבל. משהו פה דפוק במערכת. יכול להיות זה היועמ"ש, כמו שאמרת מקודם, יכול להיות זה בגלל מהדרג המדיני, כי אם חס וחלילה היו 5 לוויות, או אפילו לוויה אחת של מחבל, אז יכול להיות שיהיה קצת רעש. אבל רעש אחד, שאחריו יבוא תקופה של שקט כמה שנים. במקום זה, כשהם רואים שהמחבלים רק נעצרים, ומשוחררים יום למחרת, או אחרי שבוע, או אחרי חצי שנה, המקרה הכי גרוע מבחינתם, או הכי גרוע מבחינתנו בעצם, הם חוזרים וזורקים בקבוקים. כדור אחד בראש, בין העיניים, ל5 המחבלים, היה גורם לנו ל5 שנים, אולי 50 שנה של שם. אגב, גם לאחד. גם לאחד זה היה גורם. אגב, יש בשורה, אנחנו צריכים לדבר עליה, יש בשורה אחת טובה בירושלים, בשבוע האחרון, שאריה, בעזרת השם, הולך להיות סגן ראש העיר, וזה המינוי הנכון, האיש הנכון במקום הנכון.
אני חושב שנאחל לאריה ביום הזה לא רק סגן ראש עיר, אלא ראש עיר עם סמכויות להיות אחראי על המשטרה בירושלים, שיעשו כאן... כמו בניו יורק. כמו בניו יורק. כמו בניו יורק. יהיה צ'יפ של ירושלים, הכל יהיה בסדר. מזל טוב, דרך אגב, זה היה צריך להיות כבר ממזמן. זה לקח זמן. ככה, ככה, זה לא משנה. סמך אותי בשידור חי, באמת. בג"ץ יגידו ש... בג"ץ בעצם לא... אי אפשר לעקוב אחרי הטלפון שלי, בג"ץ. אתם יכולים לעקוב אחרי. אתם אמרתם שאי אפשר. זה לא... אחרינו אפשר. את אל קפונה תפסו על מיסים, אני מדמיין לעצמי אחד השופטי בג"ץ שמתכנסים באישון לילה, אומרים הוא לחץ, הוא היה ככה, כן, אבל לא לחצתי, לא לחצתי. אופיר יצחקי כותב, עורך דין אילן ציון, גם ציוני וגם ציוני. וואו. יעני, אנחנו לא ציונים, זה מה שאתה אומר. טוב, אופיר יצחקי יקר לה, אופיר מגיב המון, שותף פעיל פה. מדינת חלם כותבת זהבה רוקח, ומה עוד, מה עוד? אני רואה, שלמה, את התגובה שלך על משטרת ישראל. יש גבול, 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 שלמה. אני לא אקרא את זה, זה ברור לך. יש גבול. אנחנו יודעים מה הגבולות. אנחנו כולנו אחים, כולנו יהודים, כולנו ביחד נלחמים. האויב רוצה לחסל את כולנו, לא משנה אם אנחנו שמאל או ימין. אנחנו ביחד, העם היהודי. יפה. ביחד, תמיד ביחד, לא משנה מה. ותמיד אני מזכיר את זה, אחד החברים הכי טובים שלי, זה איש מרץ. רק מה אני אעשה לך בבית. אבל איש מרץ, אבל אנחנו חברים טובים, מתווכחים פוליטית, צועקים, מתעצבנים, אתם יודעים איך זה. אבל אנחנו אחים, כולנו אחים, מה לעשות? גם יאיר לפיד הוא אח שלנו, מה אנחנו? אבל נגד הדעות שלו, נגד הדברים, אבל לא נלך. אתם יודעים, יש גבול, יש גבול מסוים, גם אני עם כל העצבים, תזכרו. אנחנו רק יום אחרי יום העצמאות. נכון. אנחנו עוד מדינה קטנה, צעירה, עוד כלום לא עשינו. ותראו כמה הספקנו. זה בגלל שכולנו משתפים פעולה, זה לא רק ימין או שמאל, אגב, דווקא השמאל התחיל עם הבנייה, צריך לומר, לא, הרי? עובדה. בואו נשים את הדברים על השולחן. לא, זכויות. אז כולנו, כולנו, כולנו אחים, העם היהודי. אגב, זה הימין של היום. להפך, הוא גם יותר ימין מהיום. ביבי היום, ביבי היום, ביבי היום. עזוב אותי עכשיו ביבי היום. ב-96 נבחר ביבי תחת הכותרת, פרס יחלק את ירושלים. היום מי שמחלק זה ביבי. ופרס לא נגע בירושלים, זה עובדה. טוב, אתה יודע, אפשר חלק להתווכח, חלק לא, אבל בכל מקרה, מה שחשוב, חברים, ואגב, תמיד, תמיד לזכור, במיוחד בימים שאנחנו לפני שבת המלכה, כל הסיפור היהודי ביחד, אגב, הקורונה תקפה את כולנו, לא עשתה, לא הגיעה לזה, אומרת, לא, אתה ממרץ, לא נוגעת בך, אתה זה, לא, אנחנו כולנו באותו סיפור, צריך לזכור את זה, וזה הדבר הכי חשוב מהכל. קודם כל, כולנו, יהודים. ואגב, כשאני הזמנתי את בני גנץ כמה וכמה פעמים לבוא לכאן, והוא סירב, תאמינו לי, אמינו לי, לא הייתי תוקף אותו כאילו ברמה. מי שאני מזמין אורח הוא אורח שלי. קודם כל אורח זה אורח. תלמדו מה אברהם אבינו, קטונתי, כן? אבל אורחים, שיש לכם אורחים, אני רואה באולפנים מסוימים שמזמינים אורחים, מביאים אותם ובום, טרח, פה! רבק אורחים שלכם, זה אורחים שלכם. אתם מביאים אורח, נראה אתכם תביאו אורח הביתה, תשפכו עליו את הקפה. בוא נראה, אתם לא עושים את זה, אבל באולפנים, חגיגה. אצלי אין דבר כזה, אני אומר את האמת, אורח, גם אם אני נגד דעותיו, שאלות ענייניות, אבל בצורה מכובדת. ולא חייבים באמת לעשות את הדברים האלה כך. אני רוצה, אילן, גם לשאול אותך לנושא של, אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל פוליטיקאים, פוליטיקאים, אני לא רוצה להגיד טיפול בפוליטיקאים, כן. זה לא מתחבר לי טוב. כן. אבל כשמשתפים פעולה עם בגץ, יש לכם איזה עניין בנושא הזה, אבל אני חייב לומר, מי שכאילו כל הזמן אומר שכל מה שבג"ץ אומר זה נכון, זו הכוונה, נכון? כן. ואתם יש, רואים את זה בצורה... יש מנטרה שאנחנו חייבים לנטץ אותה. אנחנו זיהינו שכל הבג"ץ הזה עומד על עמוד אחד, והעמוד הזה זה מנטרה שקרית שאהרון ברק הפיץ, כאילו כל החלטה של בג"ץ, ולא משנה מהי, צריך לקיים אותה. עכשיו, צריך להבין, המשמעות היא שכאילו לבג"ץ יש סמכות אינסופי. אין דבר כזה בחברה דמוקרטית, גוף שאין לו גבולות לסמכותו, אין חיה כזו בכלל. ברגע שהוא אמר את זה, הוא אמר שזה דיקטטורה. עכשיו, הבעיה שלנו, שחברי כנסת ושרים מהליכוד ומימינה בייחוד, הלכו והצטרפו ואמרו את הדבר הזה. אנחנו לא נסכים לזה יותר. ואנחנו בארגונים, הציונים עכשיו שפועלים, אנחנו נפעיל את הכוח של הציבור, שזה הכוח החזק ביותר שיש, כדי בעצם לקדם פוליטיקאים שיתנגדו למנטרה הזו, לעומת זאת פוליטיקאים שיתמכו בה, ישלמו על זה בקלפי, אנחנו נדאג לזה, בבחירות אחר כך פנימיות. לא נסכים לדבר הזה, אנחנו נתקוף ספציפית כל חבר כנסת וכל שר שיתמוך במנטרה השקרית הזו. יש גבולות גם לסמכות של בגץ,
ובג"ץ לא יכול להפר את חוקי היסוד, וברגע שהוא מנסה להדיח את נתניהו או הדיח את אדלשטיין, היה חובה להתנגד לזה, כמו שהשר למשל אמיר אוחנה התנגד לזה. אנחנו רוצים יותר אמיר אוחנאים כאלה, ופחות בנטים, שקדים, ועוד כל מיני אנשים כמו ארדנים וסערים שתמכו בדבר הזה. זה הכל, זה מנקודה הזו. טוב, אנחנו רגע לפני הסוף נזכיר לכם כמה דברים. קודם כל, אחרי התוכנית הזאת, אתם יודעים, לטמה, חבל הזמן, ראיתם ככה את הסרטון האפרטיב, זה אומנם, אבל זה, יש מה לראות, תוכנית מצחיקה ונפלאה, ויש כאן גם פרגונים בתגובות לחבר'ה של לטמה, לעבודה הנפלאה שלהם. מוכשרים. רציתם ככה משהו בידורי ימין, הנה, קיבלתם. אז פשוט להריץ את זה ולסייע. יותר טוב מארץ נהדרת. מה זה ארץ נהדרת? ככה אומרים. לא לעשות פאולים בתוכנית שלי, אני מבקש. ארץ נהדרת. עוד מה תגיד לי, אני יודע, מה עוד יש, אני לא יודע. טוב, ו9 במוצאי שבת, קודם כל אנחנו מזכירים לכם את הדיון של כמה הודעות יש. את הדיון של בגץ, אנחנו נשדר. הדיון של בגץ. את הדיון שבגץ בו יקבע, מה קורה איתנו. את ההצגה. זה הצגה. כן, ההצגה. החבובות. כן, אבל זה לא הצגה שעושים עליה חזרות, כי הם כבר יודעים מראש כל הצגה איך היא תיראה. זו אותה הצגה כל הזמן. הכל מוכן. כן, הכל אותה הצגה. הכל מוכן, הכל תפור. בדיוק. אז זה גם אנחנו נשדר את זה בערוץ 20, תעקבו אחרי הפרסומים כשיהיו. וגם מוצאי שבת, בעזרת השם, 9, יש זמן אחרי שצאת השבת ואחרי הכל, להגיע לחיקר גורן בפתח תקווה, אני יהיה שם, אילן יהיה שם, היו שם עוד כמה נועמים מעניינים, לא בטוח שאני מעניין, אבל אני הוזמנתי, מה לעשות, אני אגיע. ואנחנו שם נדבר על עוד עניינים, זו גם הזדמנות לצאת, כי מותר להפגין בקורונה, נכון? מותר, על פי הנהלים ועל פי החוקים. אז זהו, חברים, רגע לפני הסוף, כרגיל אצלנו כאן באולפן הפתוח, יום חמישי, לומר תודה לכם, חיילי צהל היקרים שלנו, שוטרי משמר הגבול, ללוחמים, שוטרי ישראל, כבאים, כל כוחות הביטחון, אתם יודעים, כל ארגוני המתנדבים למיניהם, כל מי שפועל למען עם ישראל ולא מחפש כותרות וגם לא יכול לקבל כותרות, הוא לא יכול לדבר אפילו, במיוחד חיילי צהל, לומר לכם תודה רבה על זה שבזכותכם, כמובן בזכות הקדוש ברוך הוא, אבל אתם המסעים, השליחים, כדי לשמור עלינו כאן באופן קבוע, גם כדי לאפשר אפילו את השידור הזה. ברור, כולם. אז באמת, תודה רבה לכם שממשיכים לשמור עלינו בים, באוויר, בשער, חד שאני לא יכול לשיר כמו החזן הצבאי הראשי, אבל אם אני אשיר, אני אשאר לבד. תודה רבה לכם, חברים. המשך צפייה מנה בערוץ 20, ושבת שקטה ונפלאה בכל עם ישראל. אמן. אמן. אמן.